כל שנה יש הכרה, כל שנה יש רבני, אווירה פה בשמיים, הכיף פשוט היי, מגיעות פה כבר כולם, ועובדות על ועדות עם מוריה והילדה, מדריכות שמפציצות, מי תהיה הרבנית, איזה מתח זה מלחיץ, תזכרו את התאריך, בית הדר יהיה נדיב, מחכות לכם ממש, נחליאל בנות השפעה, אין אחד שלא מגיע, אז תתחילו להריץ. אחתה ראי, אמא מצצה, על המדריכים צורפים, את הנושא לא מגלים, עוד, תנו לישון עוד, על 3 עוד שינה ואין עלינו זה מובן. בלגן בכל הסביב, מדריכים מתחברים, מציגות לחניכים, שיתנו את החמצוצים, אין לנו תקציב, יש אולי רק לחציב, אז קדימה תפתחו ארנב תפתחו מזומנים. אחתה ראי, אמא מצצה, על המדריכים צורפים, את הנושא לא מגלים, עוד, תנו לישון עוד, על 3 עוד שינה ואין עלינו